ראית? איזה... די, בן אדם הזה בדיחת, הוא כזה בדיחה, הוא לא צריך לנשום אוויר יחד עם בני אדם נורמליים. בן אדם מיותר. ראית את הדבר האחרון ששלחתי לך שעלה לי, של סרוגים? סיריסלי, אני בדרך ואתה סיבה מספיק טובה לצאת מהבית. מה, אתה הולכת להביא אישונים, אישונים? הוא לא מכיר אותך אבל? וואי, וואי, איזה בסה, הוא לא מכיר אותי, נכון. את רון אשר יש מישהו במדינה שלא מכיר. איי, אלוהים לשמוע. הוא לא מכיר אותך? לא, מישהו פה טרול, נו, מה, אתה לא מבין. לרדוף אחרי כסף, זה חסר טעם, באמת זה לא חיים, נכון? מה יש לך באשקלון? אני גרה שם. אני בא לרדת על שמנים באשקלון. סתם, מה אני בא לאשקלון? אני בא לשם, מה יש שם? בוא נאסוף איזה חבילה, לא משהו. רון, לאן באשקלון? מי שמע, אתם מדברים כאילו זה עיר ענקית. כולה רחוב וחצי בקניון ומבשלה של בירה. מה אתם עפים? איי, איי, איי. חורים של קסאם. איי, איי, איי. אין כלום באשקלון. כפר, זה שאתה בא משם לא הופך את אשקלון ליותר טוב. עיר איכותית מאוד. מה זה? אנשים איכותיים יוצאים משם. מאוד. אבל מי שגר שם הוא כבר לא איכותי. בורח משם. איכותי. אז אמרת שמי שאיכותי צריך לברוח מהעיר. הבנתי. אוקיי. הבנתם? הוא יודע להתנסח, אז כן, אז הסיבה שאני מסתלבט על העיר. עדיין, זה לא כולם שם, אולי איכותית ולא יודע את זה עלה לברוח מהעיר עדיין. כמה שנים אתה לא באשקלון? יפה, אז אין לך מה לקשקש, בסדר? תודה. זה העיר שעיצבה אותי. מה זה עיצבה אותך? חבל על הזמן. בן אדם בן 42, עיצבה אותו, כן? עד גיל 17 עיצבה אותך, ממש מדהים. כן, היא באה ואמרה לך, תתחתן עם האישה שאתה הכרת בבית ספר, זהו, זה מה שהיה, כי זה מה שקרה מאז. לא, הכרת בבית חולים אחרי השיקום שלי בצבא. אז אפילו את זה לא הכרת שם, אז שום דבר אין לך קשר לאשכנז. תגיד לילד, יש שליחים בימינו? לא, זה סיכום שנה מרואי חשבון, כפרה, זה לא שליחים, זה... פעם בשנה צריך לעלות לרואי חשבון. כי הוא רואה חשבון. אמרתי לו, אתה כך רואה גרמני, כך משהו יותר, זה לא רצה. רואה בלגי, שרואה כל היום סטרומאים. אמין, אבל הוא לא. נשמה, אני מקריית מלאכי, אשקלון זה על רמה. עד למה? קריית מלאכי זה על רמה, אם את שואלת אותי. מושב, כיף, שקט. קריית מלאכי? בלי נוף לדקירות. שם הדקירות זה במואבטים, עדיף אבל לשבת בווילה, מאשר לשבת במגדל ולדקור, מה? באשקלון יש מלאים וילות? היום אני אראה את הבת שגדלתי בו. לא מעניין איפה גדלת, זה עיר. תבין שעיר זה אף פעם לא יהיה אותו דבר. היום עיר, הפעם היא לא הייתה עיר. יום עיר, פעם היא לא הייתה עיר. שהוא היה עד גיל 17, אשקלון לא הייתה עיר. 30 אלף איש היו שם, זה עיר. מה זה משנה, זה עיר. אשקלון מאז ומתמיד הייתה עיר. עוד מהתקופה של הפלישתים, אשקלון זה עיר. מה לעשות? נדע היסטוריה. שיפודי התקווה. ממתי הם החליפו לוגו? התקווה? איזה סניף ענקי, מה זה? גם הצבעים זה לא הצבעים הרגילים. אין, אין, בעיר הארסיאדה הזאת זה פשוט מטורף. תראה, עוד חיברו את זה לקנון הזהב, יעני כאילו ב... אין, אין, אשקלון פשוט כל אהבל הולך פותח. ותראה איזה השקעה, כאילו מי ישמע. יעני, ארס קנה זיכיון, אמר בוא נפתח פה. אם אני רואה הולך לאנשים עם השיפודים. אין, פשוט מטורף. זה כמו בן אדם שפותח בסוקולוב בחולון מספרה. כאילו אין שם מספרות, אתה מבין? יש שם 78,456 מספרות על מטר רבוע ברחוב סוקולוב בחולון, ועדיין אנשים אומרים, בוא נפתח את המספרה. אני רוצה לקפוץ לארץ, לתת את התספורת שלי. לתת את התספורת שלי, יש לו לוק. יאללה! אמרתי, לנצל את התספורת שלי. שמעתי לתת את התספורת. אמר לי, הוא וזה, אמרו לי, אתה בא, תספורת הבא, אתה בא רק לפה אם לא זה זה. והוא שלח לי גם הודעה על זה. אוי, אוי, אוי. איך? שלח לך גם הודעה, אז רוץ, רוץ, עכשיו. הרגע. במיידי. הנה, יש לך פה את המסלול של המכוניות על שלט, אתה רואה? תורה. הם לא יודעים מה זה, לא יעלם את הדברים האלה, הילדים שאצלך כרגע בעלה. אתה חושב שבמדינת ישראל צריך שלהורים יהיה רישיון? ברור. לעשות להם מבחנים לפני? ברור. מה אתה חושב עקב כל המקרים שיש במדינה? תשמעו, אוהד בוזגלו נתנו לו לגמור בפנים 5 פעמים. זה כבר משהו דפוק במדינה הזאת, זה מחדל. אשכרה, זה כמו שחדרו מחבלים של חמאס, נתנו לאוהד בוזגלו לחדור 5 פעמים, וזה מטורף. זה עדיין מוקדם מדי, זה עדיין מוקדם. מה זה לא מוקדם מדי בכלל, אחי? מוקדם. רון, קובע יפה, מאיפה? מאיפה היית? בפראג? איפה היית? זה, הבאתי לך אותו מבודפסט, נראה. בודפסט, בודפסט. רומניה. לא רומניה.
בוקרסט לרומניה, בוטה בלי זה. נטע, עדיין קיים המסלול מכוניות הזה. מה, בראשון? חבל, לא, אנחנו עוד לא באשקלון. אנחנו בראשון לציון, פה אנחנו קונים את העולר, ואז אנחנו הולכים לתקור בראשון. שפים פה גוף תעורה של מוריזמינה. ביטי לי, הבית של ה-DBT. היי, הנה חיים חממה. מכיר אותו? בואו יושב, קליית חממה. זה היה פעל הבית שלי. לאן אתה נוסע? אנחנו נוסעים לאשקלון. אנחנו הולכים לאשקלון. שום לכם. אנחנו בדרך לאשקלון. יש המלצות? תמליצו לנו לאן ללכת לאכול, נביא שיפקה קטנה לפתיחת התיאבון. תקירה קטנה, אה? אנחנו יודעים בדיוק לאיפה אנחנו הולכים לאכול שם. איפה? אנחנו הולכים או לפלאפל צנעני, שזה ליד, או אנחנו הולכים לשניצל בוארון, אחד מהשתיים, מה שיבוא לנו. פלאפל, הייתי שניצלים עכשיו, שניצל צריך לדעת איפה לאכול. מקום שאת... אתה גדלתי בו עד גיל 17, בו מאז 35, 25 שנה, הוא לא אחד שניצל, אבל מאז... בסדר. שאל אותם שניצל בוארון אם זה לא המקום הכי טעים. אהבתי, בוארון, בוא, אחי, שניצל בוארון עושה שניצלים בארון, עזוב אותי. אני, תן לי פלאפל, נשמע טוב, צנעני, אמרת גם תימני. כן, תימני, יש לו חצילים חריפים, אמא. מי אוכל פלאפל עם חצילים, אבל בסדר. תימני. לא. איך תימנים? איך תימנים? אני תימני, לא אכלתי מעולם פלאפל עם חצילים, אתה אשכנזי ואתה תגיד לי, תימני מוכלים. ככה הוא אמר לי שאוכלים את זה, הוא. הוא יכול להמציא המצאות. פלאפל עם חציל. לך תאסוף את זה ותבוא. אתה יודע מה תעשה? תאסוף את זה ותבוא. מה זה? אנחנו בבר הפצה. נו, באמת? מה, אתה אוסף מבר? לא, הם ישבו איזה חנות שאני צריך לאסוף. טסה, הבית של הממתקים. מה זה? איפה אנחנו? אין, ראשון זה פשוט עיר שנראית עיר, אזור תעשייה. אנחנו בלישנסקי 9. המקום שבו הטמבל הזה ליקו מחלק בו מתנות. בנה משקעות. הנה, כל החנויות שהוא נותן מהם מתנות. אני עושה עוד דילטורה, איפה זה נמצא עכשיו? הוא בא להם עם הפרצוף סממית שלהם. מה אתה רוצה? לא מוצא, אתה לא רואה את החנות. מה, מחסני תאורה? לא, דילטורה זה נקרא. לא, נכנסת לתוך החניון. כי זה מה שהוויז אמר לי, כפרה עליך. אני החלטתי. אין פה אפילו שלט כזה. שתה לא עשית, אני עשיתי ווייז מה זה שלהם. כן, בסדר, אבל תראה כמה יש לך מסביב. ווייז לא מכוון לך, אתה תראה. מהאתר של החנות. אמר לך לישנסקי 9? כן, מהאתר של החנות. טוב, למה אתה צועק אשכנזי? תירגע כבר. אני בהיסטריה. אין, ברוך שלא עשה לי פה לליל שלם, הייתי משתגע. אני גם לא פלני שלם. אתה כן. אני חצי רומני. אתה בכל רמה חבריך. רומני זה לא אשכנזי. זה לא אשכנזי. זה אשכנזי, זה אשכנזי. זה שאתה אומר, לא אומר, זה כמו שיבוא לי בין... אמא שלי, איפה זה? אני לא מבין למה זה שלח אותי לפה. אולי זה... טוב, חכה רגע, עצור רגע, עיר החשמל זה? לא, דיל חשמל זה... 5,000 איש בקהל, משהו בסגנון, זה מלא ביקוש. למה? לא יודע, זה לא החוקים עכשיו, כל מיני... לא יודע. אין לי שם. אוכל את זה כבר. מה אתה אוכל את זה? זה לא טעים. עושים חרה של בורקס. למה זה הרבה כסף, תאכל. אתה שילמת הרבה כסף. אני אמרתי לך סופר. חלינו במקום שהוא היה אסטרטגי. אני לא יכול ללכת אחורה. לא יכולתי ללכת אחורה. זה לא יפה להגיד על השכנים שלנו שהם לא מכינים טעים. חמש עשרה אלף כבר, והייתה הגרלה בין המנויים. על מה, על הזה? איזה סגרי. זכות לראות ערסים רצים רודפים אחרי איגור. איפה? מה היה? מה פספסתי? לא יודע. מישהו רוצה בורקס פיצה, לא משהו? זה רע. א' שרוף, ב' לא טעים. אתה יודע מי הכין את זה רוב הסיכויים? נמצא שעה. נראה. נמצא עליו. את אחרי זה סבא בוקר, שהוא היה במשמרת של הלילה.
עשה את זה ויצא, הלך הביתה. לא אכפת לך לפגוע באנשים? לא. אנשים בוחרים להיפגע. תבינו, זה יהיה לכם יותר קל. יש לך תיאבון לאוכל כבד עכשיו? למה לא? עכשיו איזה בורק הסחרה הבאנו. אבל אם גם פה זה לא טוב, אתה מביא להם מכות. בטוח שהם מפחדים רצח. אני לא מפחד. אני לא נראה מים. עד שאני נהיה מים. כלב נובח, לא נושך. כמעט כלל. נובח. מוסיק לנבוח. לא נובחת. פעם אחת שהייתי צריך באמת, אתה ראית שום נובח. זה נקרא נביחה כרגע. זה שאחר כך הרגשתי... הנה שכן שלנו, סכם, מה עושה? זה שהדירה שלהם, אתה לא זוכר שגרו בקבעים ועברו למושב, ואז התחילה המלחמה והמושב שלהם מאכל פיגוזים, חזרו חזרה. יש לנו ליד הבית הקונדיטוריה של חנה, המאפים הכי טעימים בארץ. מכירה את זה אחרי שאת אוכלת מאפה מגעיל? לא בא לך לטעום מאפים והוריד לך את החשק מכל המאפים בעולם? כמו ללכת לחומוסייה, לאכול חומוס מגעיל, ואז לא בא לך באותו יום חומוס, בגלל שהחוויה הייתה כל כך חרה. אז זה. האם יש חלק בקריירה שלך שהיית חוזר אליו, עושה אותו פעמיים? לא. ממש לא. אף אחד מהחלקים בחיים שלי המוזיקליים לא הייתי חוזר עליהם. אם הייתי יכול לוותר על הקריירה הזאת, ועדיין הייתי פוגש את יפית ומביא את הילדות שלי, הסבבה, אם לא, לא. באמת, כל הכבוד. איזה יופי. תגיד לאירן זהבי שאני יכול לפתור את השבץ. לי יש שכל. שכל תמיד יהיה יותר מחמיא מכסף. ושיבוא להגיד לי את זה בפנים אם אני רוצה, תמסור לו את זה. זה לא משנה אם הוא אמר או לא אמר את זה, אחי. אתה צריך להבין שהארסים פה, שמעודדים ארסים, צריכים להבין שאם הארסים שהם כל כך מעודדים או פוגשים אותי ברחוב, סביר להניח אם הם מתחרדים. זה מה שאתה צריך להבין. שום פיו פיו לא היה עוזר. לב יותר מחמיא משכל? לא, שכל זה הדבר הכי מחמיא שיש. ואדם אמיתי תמיד יהיה יותר אמיתי מאדם שהוא טרול. אלה בלי האמץ. שאום לכם. בקשה לחברות. מה זה? בקשה לחברות. אני עושה איזה אלה שאתה נכנס אליהם עכשיו לזה, ואתה תהיה רשם. תיצור איתי קשר בוואטסאפ, תיצור איתי קשר בזה. זה הפרופילים המפוברקים האלה בפייסבוק של כל ה... חבר'ה, אם יש לכם בקשות חברות מקוסיות מוגזמות, אחו שרמוטה בפייסבוק, תדעו שזה... איזה אפגניסטני מאחורי הפרופיל שמנסה עכשיו שתלחצו על הקישור והוא ישתלט לכם על הזה, תיזהרו. לא שומעים אותי? כן, כי הוא כל שנייה נכנס, חבק האוטו. חברת לבלוטוס של הרכב, לא שומעים? אני לא יודע איך מנקים את זה עם הכבל, אני רוצה להטעין. אתה לא יודע, תחבל אפל קאר בגלל זה. אז תחבל את האפל קאר. אי אפשר לחבל את האפל קאר, זה רק אם אני מנטרל את זה. ברגע שזה נמצא בפנים, אתה מחבר לאייפון, אוטומטית אפל קאר עובד. איזה חר הזה, מה זה השטות הזו? כן, מה לעשות? אין מצב, אתה מדבר שטויות. רגע, זה לא... לא. זהו, עכשיו שומעים, עכשיו שומעים, יו. איך זה להיות מוקף בקרון? איך להיות זאב מוקף בכבשים? תתעלם מהכבשים. הנה עוד פעם שומעים חרה, עכשיו שוב פעם לא. מה? בטח זה מתחבש לי פה. מתחבר לך ל... תחבר את הטלפון שלך אז לאוטו. זה לא ייתן נראה לי. לא משהו שזה לא ייתן לך, תחבר אותו לאוטו. איך יהיו שתי טלפונים חוברים? אני חושב שביקש את זה של האפל קאר. אל תחשוב את זה, יש מכשיר אחד יכול להתקדם. כן, אני חושב
טלפון מנותק, יופי, איזה טלפון מנותק. הנה ככה, יופי, זהו, תודה רבה. אתם רואים? אמרתי לכם, אשכנזי אשכנזי, אבל הוא חושב כמו חמר. אין, אין. מרפק לעין. בא לך לקבל? היגיון מהצד החזק שלך. מאוד חזק, זה ששלך יותר זה משהו אחר. למה? שלי אחי. כי אין לי ארץ אחרת. עכשיו שוב רון? מה? איך עכשיו שור? הוא מחובר. עכשיו. קרצייה, עכשיו אתם שומעים? הנה, לא נמצא מכשיר אפל קרפלי, לא אמור להיות בעיה. זהו, החמור הזה, הוא... תגיד לי, אתה רוצה... הנה, לחצת או לא לחצת עכשיו? כי אני... אז אני חתי שכל. תפסיק להיות טמבל. לא, ואתה... איזה בנייה, חטא. מה זה הדבר המכוער הזה? לא, למה? מבחינה הטרוק. הכי קטרוטורי קורקולי. מילניה. מה זה אחר? מי נתן לזה את השם? אתה רואה? קבלן ארס שמזהיר רוסיה. פרושקובסקי, לא, פרושקובסקי. פרושקובסקי במגדל. לא אותו פרה, ומי שזכה בעניין הזה. בוא, בניין מילניה. אחי, זה כמו ההוא שקרה לבניין שלו מורן בן אסולין. הוא בחיית רבק, מה, אתה חד דפוק? מי קרא לבניין שלו מורן אסולין? הקבלן המטומטם הזה שהתחתן איתה הראשון. מה? קרא לזה עם השם משפחה, אבל נתן לזה את השם שלו. אין, ארסים זה דבר מטומטם. לפי השם אתה יכול לראות שזה קבלן שתפס רוסייה ולחוסייה. הביא אותה מאוקראינה, אומרו רוסייה בכסף. הנה, הרף עלה. אמר לה, אל תגיע, אני ארים לך בניין בראשון לציון, נוף בתקירו. מה את דואגת? רוצה נוף לחולות ראשון? עלייק, אבא. שמע, רון, אני לא ארס, ואני מעריץ את זהבי, זה לא תקשור. ראית? עשה אבצ'י, זה מה שאתה ארס, כי אתה מעריץ את זהב. אין אחי, זה לא אני, זה אבצ'י, אל תבוא אליי בטענות. אבצ'י של כוזר, זה הכי קשה. זה בכלל, זה בא מנשירות מהשטן. רון סים שלוטה, לא זוכר אפילו איך נשמע השיר הזה. מה יהיה? משהו באוויר כנראה, תהיה. האלרגי לאוויר, זה אשכנזים. לא, כנראה היה ריח. אתם רגילים בלי ריח. כאילו מה? אמרתי לך לבוא איתי להעביר, להתעכב בסבבה. לא לעצבן אותי. עכשיו אנחנו נגיע לאשקלון ואנחנו נגיד לכולם, כולל ראש העיר, איך קיבלתם אשכנזים בעיר? הרי זה לא הגיוני. אין, יש סף קריטריונים. דודים שלי היום שם, אם במקרה נפגש בגודדים שלי, אתה תהיה בשוק. דודים שלך אולי לא יצאו אשכנזים. אבל אתה יצאת אשכנזים. אח שלי, אתה תראה אותו, אתה תגיד לי איך, מה הקשר ביניכם? עוד שראית אותו בעצם. כמה חיסונים לקורונה עשית? אני רק 3, הוא עשה 36. לא עשיתי אחד אפילו, מניאק. אחד לא עשיתי. כלום, אפס, נאדה. אתה מפחד ממחתים, כי אתה אשכנזי. לא, כאן לא טמבל. אין מה לעשות. איזה בניין מכוער! זה אזור מכוער. זה ראשון לציון. עיר שבנו אותה על יסודות של ארס. תבין, האזור הזה פעם נחשב לאזור איכותי בראשון. לא, פעם בראשון זה היה אזור איכותי. הרסו אותו. מעניין אם בחפירות מוצאים לפרוח. חד משמעית בלנקו. אין על אשכנזים, יש, יש. יש עדה שיש עליה, זה אשכנזים. אני גם רבע, וזה הרבע הכי לא מקובל בגוף שלי. רון, בואו לנס ציונה, היא כן קיימת. אנחנו עכשיו נוסעים לשם. למה? יש לי שם עוד עצירה. עוד היה משהו לעשות, אמרתי לך. איזה קרצייה זה, הנה אנחנו נוסעים עכשיו לנס ציונה. אם במהלך השידור נעלם הלייב, זה כי העיר הזאת לא קיימת. אוקיי, אז זה כאילו... עדיך, אתה באתי ליום סידורים. סוג של שלוחה. אתה כל עוד אתה מגיע עד שתיים הביתה, הכל נוסע. אמרתי לך שעד שתיים נהיה בבית, גם אני צריך להיות עד שתיים. וחצי בבית. לא, לא וחצי, עד שתיים. בסדר. זה שעתיים הגול שלנו. תתקבל. לפני שתיים אפילו, רצוי. אנחנו נמצאים שם, שנגיע לשם ב-12 הפגישה. אם נגיע לפני, נעשה דברים שצריך לעשות לפני, כדי לחסוך זמן. זה? אין לך שום דבר לעשות לפני. תעצור בנס ציונה שלך, תיקח את הזריז, שחכה לך על הכביש. הביצה ההומו הזה. יהיה נחמד לראות אותו, קבל את הביתה לפנים. שרמוד, רק מנקיז בוטיק. לא, זה לא זה. הדבר הכי שווה בעולם, מנקיז בוטיק, ממליץ לכם בחום, אחר אנחנו נדם את הגומי. אני אגיד לכם,
הצעירו אותי עם עזרות, שבע עזרות, להיזהר, להישאר פנוי בבית, להישאר זה, לא לתכנן תוכניות, הבהילו אותי. אולי אתה פשוט לא מקשיב למצפון שלך ומצדיק את עצמך באמת. טוב, אחי. אולי החלום שלך היה להיות טרול ואתה לא רוצה להיות אדם אמיתי באמת. גם פינוקיו היה כזה. לא שומעים אותך טוב. מה עכשיו? לא, אני לא מחובר בכלל. מה לא שומעים? שנייה, מרדמי, מה זה עכשיו? בוקר טוב, בוקר טוב. עזבת את ספורט 10? כן. הייתי אמור לשדר עכשיו. כבר, איזה עצבים עם החרה הזה. שוב, על הבלוטוס, אני לא הייתי על הבלוטוס, אני לא יודע על מה אתם מדברים בכלל. עכשיו לא שומעים כלום. קליטה או משהו, איך תדע? אה? לא, לא, סגור, סגור את הכאב. לא, אבל תשמעו אותה, לא להתבלבל. ראיתם למה הוא אשכנזי? נותן לאישה של הווייז לכוון אותו. גבר אמיתי בחיים, בחיים, לא ייתן לאישה לכוון אותו, בטח לא בנהיגה. כן, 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 כן. הגיבור גדול, אחי, ראית איך אני חונה, ראית איך אני נוסע, ראיתי זה. אחי, היא לא יודעת לחנות ברברס, אתה נותן לה לבוא ולכוון אותך, אחי. מה זה קשור? לפחד מזה שיזרקו עליי אבנים, זה לא איך אני נוהג, יא טמבל. איך שאני נוהג, הגעתי בן זונה לשם. מה זה? הפנייה פה, מה זה? מה זה משנה? מה זה הפנייה? איפה זה? מה זה קשור? מה זה? זה שאני לא אגיד. רגע, תראה, שנייה, שנייה, תראו, תראו. אני לא יודע, בלי, אני ישר, איך אני, איך אני נוסע, ישר או ישר? מה יגיד לי הווייז? אני לא מבין למה הווייז אומר לי לפרסס. למה הוא אומר לך לפרסס? כנראה פספסת הפנייה. נו, כרגיל. מה? אין לי עיכוב של הזמן. אותו עיכוב בדיוק, זה אותו זמן, אין לי עיכוב זמן, זה מה שלא מסתדר לי. איך לא מסתדר לך? אתה בדרך ליבנה, נס ציונה זה הרבה לפני, איך לא מסתדר לך? אז אני אומר, לך בראשון, לא משהו שאומר... אז למה לא תיסע קודם כל לאשקלון, נסיים שם ובחזור תיקח? כי הוא לא יכול. יש לזה, יש לוחות, ואני לא יכול. בחייאת רבק, איזה עיקוף. ראיתם? זה מה שקורה לבן אדם שמנסה לסתלבט על רון נשר עוד בקטע הזה. עשה עיקוף שכרגע... לא, לא טעית. אבל הווייז לא אמר לפנות שום דבר. הווייז לא אמר, זה מה שקורה שהיגיון לא מפעילים, הבנתם? היגיון לא. יצאנו מראשון לציון, אנחנו בכביש ליבנה, פתאום הוא עושה לי, הווייז אומר לי פתאום לעשות פרסה. שכחת שעל פי המפה נס ציונה נמצאת הרבה לפני יבנה? אני מסביר לך שזה קורה לי הרבה פעמים בלי שום קשר לווייז. אתה לא יודע לקרוא ווייז. לא, יש הרבה שיפוצים וכבישים סגורים ואין ברירה. יכול להיות שבמקרה הזה נכון, אבל זה לא זה. היא מתארצת תירוצים, תירוצים, תירוצים. מכירים את הלהיט? רון, יש לך בת זוג? ודאי. למה? סטבולו, אתה רוצה להציע לי דייט? ווייז אמר לך, רון ג'רמי לפנות ימינה. לי הוא לא אמר, נכון, הוא אמר לו מקודם לפנות ימינה, הוא לא הקשיב לו. הווייז לא עבד ברגע שהוא עבד. לא עבד, הווייז לא עבד. הכביש... רואים לא עבד. הכביש עקומה. הכביש עקומה. כן, תהיה לה, הכביש עקומה והרצפה עקום. שתדעו לכם את זה. כן. הנעליים שלי היו מחליקות. קיצר, אנחנו יותר קרובים ליבנה מאשר זה, ואנחנו כרגע התרחקנו לפחות חצי שעה מהחזרה הביתה כמו שצריך. ממש לא, אנחנו נגיע... אני לא יכול לאחר לפגישה שלי שם. פשוט שאתה לא יכול לאחר, אתה תאחר. אני לא אאחר. אתה רק מגיע לנס ציונה, ב-11:16. חוטה בחצי שעה מנס ציונה לאשקלון? אתה סתום, לק וג'ל, אוטומטית. אבל אתה לא יודע למה, אתה מעשן גרס, זה בריחה, אולי זה בריחה? זה בריחה גרס? את יודעת כמה אנשים מעשנים גרס בגלל בעיות רפואיות, בעיות גב, בעיות כאלה? יש לך מושג? לא. את יודעת כמה אנשים מתו מגרס? אפס. את יודעת כמה אנשים מתים מהשמנת יתר, כולסטרול, סוכר בדם, סוכרת, אלף ואחד דברים שאני אגיד לך, המון. זה ההבדל. טוב כפרה? לנסה. אם הייתי מעשן סיגרות, הייתי אומר לך, אולי יש לך סי. אבל תנסו, תנסו, חבר'ה, זה נורא, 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 נורא חשוב לכם. נורא חשוב לכם. גם להיות פוליטיקלי קורקט, וגם להגיד דברים מטומטמים בשביל לנסות להצדיק את עצמכם, בלי לדעת שהדברים שאתם אומרים הם חסרי כל היגיון. מה הסיבה שאתה מעשן גרס? עושה לי טוב, מוזות. אני בדיוק עושה שחטה. כל הכבוד, אביה, תהני. מקווה שאת בגיל, אבל, כן?
אתה מערבב עם סיגריות אבל, כן, ממש, מערבב 3 סיגריות על 4 גרם, באמת, רק שאני לא אביא את הסרטן קרוב. רון, בן אדם שמרגיש טוב, אתה ממליץ לו לעשן ירוק? לא ממליץ לאף אחד שום דבר. קודם כל, אני ממליץ לכם לא לעשן ירוק, ככה יישאר יותר ירוק בשבילי. הבנת? ו... 22, הסבבה, תעשני כפר, תהני. הירידות הכי חזקות של אנשים פה זה מגלגל מול ילדים בני 5. נו, ומישהו ביקש מהילדים בני 5 לכם להיכנס ללייב שלי? משהו בכותרת אמר, יובל המבולבל בגלגול ניצול. לא, נכון? סבבה. אני מעשן בפנים של אנשים ולא מעשן בהחבא, כמו שחר סאול, כמו איזי, כמו הרבה אחרים, שהם הכוכבי ילדים שלכם, זה הרבה יותר חשוב. לא נדבר על אלה שדוחפים קוק לאף, אבל עושים פסטיגל, זה נורא חשוב. מה? אתה רואה, הוא לא נסגר. זה החוצה, לשם, חזרה. הנה, עכשיו תצא פה. יופי. אתה רואה? שם, מספר אחת בתחום אני. עובדה. אני כיוונתי לך את הווייז עכשיו. יותר מזה, אפילו לא יודעת איך להסתובב. הלכת לאיבוד בתוך כיכר. זקן, איש מבוגר מאוד, שכבר לא רואה אותו. גם משהו שתקעת בחשבון. זה אשכנזיות, חכה שהתחיל הקטרקט והתחיל לזה. הקטרקט לא, זה לא. יש לי עדיין את הצד הבריא. אוטוטו, בריחות שתן, אוטוטו, לאט לאט, לאט לאט. חכו, אצל אשכנזים זה בא יותר מוקדם. הדבר הכי מבאס בלהיות אשכנזים, מחלות באות אליכם לפני כולם. יענים באות קודם כל לאשכנזים. אני בריא. כרגע, אחי. אני גם יישאר בריא. ימינה, אתה לא ימינה, מה אתה רוצה? עוד לא ימינה, למה אתה סתם קופץ? סק, אבל טיסה, לא מספיק, אנחנו באיחור מסיר. לא באיחור! אנחנו לא באיחור, אנחנו בדיוק בזמנים. לא בזמנים, אנחנו באיחור מסיר, יחי. מי הגר פה? רוב הסיכויים שעוד אני אמתין לו שם הבא, עד שהוא יתפנה אליי כמה דקות. מה שאני מכיר אותו. הם החליפו סלוגן, יחד מחדש. אתה רואה שנס ציונה זה לא בישראל? כל ישראל זה ביחד ננצח, הם לא יכולים להיות יחד מחדש. מה זה הדבר הזה? לא לעניין. חייב אותו שם, זאת תהיה הפעם הראשונה שאני אראה את הזבל הזה. מה זה, תני לי לנחש, האח הגדול, לא הייתי הולך לאח הגדול. האח הגדול צריך לשלם לי מיליון, ראיתי אותו שבוע שעבר. מה, שבוע שעבר זה המצחיק. שבוע שעבר אנחנו רואים את רועי עוז, הלפלף הזה, הולך ב... זה המצחיק. ברמת החייל, הלכנו לראות את האולפן וזה. אז אנחנו רואים את רועי עוז הולך בטלפון הלפלף הזה. אני עושה לאלעד, אלעד, אתה יודע מי זה הלפלף הזה, החנון הזה עם המשקפיים, עושה לי מי זה? אמרתי לו, זה האח הגדול. אז אלעד עושה לי, זה האח הגדול? אמרתי לו, זה, זה... שלום לכם, זה רועי עוז. הוא אומר, כן, התחלתי לצעוק לו, מה רועי הפחדן? מה העניין עם כפרה? מה אמרתי לך, אתה רואה, אתה מסתכל כרגע על רייטינג, אבל גם אם הוא היה עומד לך מול הפנים, לא היית יודע את זה, הטמבל, אין לך מושג. צריך פה ימינה. אני יודע, לא פה, פה בתל אביב, הרי בעיים, גבוזים. 170 מטר. רון, כוזרים זה אמיתי? כן, יאללה, שתי דקות אחרונות, אנחנו פותחים לכם עוד אחד. אז תבואו. ביי ביי. תבואו, עדיין לא אמרתם לי את מי פוגשים באשקלון. שלום לכם. זהו, אנחנו רק... מה זה? גינה. ראית? יש גינה. גן שעשועים על מסעית. מדהים. היית נכנס לאח הגדול בשביל מיליון שקלים. לא בשביל חכות לפרס. מיליון שקלים עם האופציה גם לזכות בפרס בסוף. כי בטוח הייתי מנצח. אבל הם צריכים בשביל שאני אכנס לשם להתרחק מהילדות שלי ומהילד שלי ומאשתי ומהכלב שלי למשך 3 חודשים, הם צריכים לשלם לי מיליון שקלים. מראש. מה קורה? הכל בסדר? שילוקין? אבל אין, אני אומר לכם, ערוץ 13 לא הולך לשרוד את שנת 2024. אתם הולכים לראות את הערוץ הזה נסגר עד סוף השנה הזאת. הם מושקעים 25 מיליון על פקין הזה, פקין אקספרס, וזה לא הולך להצליח. וברגע שהם יעלו את השידורים של הדבר הזה, החוב שלהם בטח יעלה ל-75 מיליון,
וזה חוב שערוץ ישראלי לא יכול לצאת ממנו. ותהיו בטוחים שנגמר הסיפור של רשת 13. לא ישכח, נתנאל, מה יש לך? שמת 16 שקל, מה אתה דפוק? יש לך, אני לא זוכר את השם של מי שרצית אודישן, אבל עדיין. לא קיבלתי את המאה. לא ביקשת כלום, מה אתה רוצה? לא ביקשת, מה ביקשת? היה משהו שאתה היית נקרא מצחוק, אז זה לא שווה. מה? לא ביקשת כלום, אמרת לא בא לי זה, סתם. לא, רשמתי לך אחר כך בנפרד, לא קראת. בנפרד, אני לא קורא, כי בשביל זה שמים סופר צ'אט שיקראו את מה שכתוב. אז יופי, אז מה שביקשת לא בסופר צ'אט לא מעניין. זה לא מעניין, זה לא בסופר צ'אט, היית צריך לנצל את זה, והיו רואים את זה. מה זה פקין אקספרס? כמו הישרדות לעניים, שמנחה את זה או זהבי, אני יודע. מעניין אם נועה קירל מתכננת עכשיו תביעה כנגד האירוויזיון, שם היא סיימה מקום שלישי ולא ראשון, יש לה שתי תביעות להוציא. אני שמתי 200, כי אתה מתן חי, אתה נשמה, אתה מתן חי, אתה נותן חי הרבה פעמים, אתה מבין? כשהוא נכנס ללייב, יש מתן חי, אתה מבין? הוא בא, מה קיבלת? נשמה, בשידורים שלי יש מתן חי. כל אחד נכנס, נותן חי. סבבה? בואנה, אתה יודע, יעל נותנת בראש. לבן זוג בן 30 והיא בת 48. אתה קולט? אירון נשר באישה, זה מטורף. I like it. I like it a lot. שיחקת בגוד אוף וור? לא. אלעד קריזמטי? נה. תשמעו, לידי אי אפשר להיות קריזמטי מספיק. קריזמטי, אחי, קריזמה, אתה יודע, זה קריזמה. הריזמה זה לבוא עכשיו, לא משנה מה, להגיד לה, הלו גברת, סגרי את החלון! כשאתה שואף את האוויר מהחדר, לא משנה ליד מי אנחנו נמצאים, צריך לדעת לקבל את זה, וזה הכל. כשאתה יותר יפה, איך אני יותר יפה? את אישה, אני דומה לחמור משרק. איך אני יותר יפה? איך? איך? אני באמת לא הבנתי מה העילה שלה לתביעה שטיק טוק דרגה את אנה זק במקום גבוה ממנה, זה פוגע לה בשם. בסדר, רוצים עוד, אני אתן לכם עוד זה. הסיבה היחידה שהם נתנו, לי לא אכפת מהסיפור, כן? הרי ברור שאנה זק לא מושמעת יותר מנועה קירל מבחינת היחס שלהם, זה לא ששניהם מושמעות. אם זה התלוי בעולם מתוקן, שניהם לא מושמעות בכלל. אבל יש כסף ויש סוכנים ויכולים לקנות כל שטח פרסום אפשרי. אבל בואו אני אספר לכם סוד ותראו שזה יקרה, אתם תבואו תגידו לי מאיפה ידעת, בסדר? אני לא אחשוף את המקורות שלי, אבל טיק טוק ישראל, קרין אלדאה שאחראית על המוזיקה וכל הדברים האלה וכל העניינים וקומיוניטי וחרטות וזה, הם עשו הסכם עם אנה זק. הם התקשרו קודם לנועה קירל, רצו שנועה קירל תופיע באירוע שלהם של סיכום שנה. נועה קירל הייתה בארצות הברית באותו זמן, ולא יכלה לבוא להופעה הזאת. אז הם סגרו את אנה זק, ועל הדרך סגרו עם סקרה, שהיא הספונסר החדש של טיק טוק ישראל, חוזה ספונסר לכמה שנים קדימה. ואחד מהכללים של סקרה זה שהפרזנטורית שלהם תתקדם יותר מהר, וטיק טוק בוודאי, כל עוד אתם שמים לנו כסף, אין לנו בעיה. אז טיק טוק הולכים לעשות שיתוף פעולה עם סקרה ואנזק ביחד, והמטרה שלהם לפי הסכם חוזי זה לקדם את אנזק. זה תיקחו בחשבון ותזכרו שאמרתי לכם את זה, בסדר? תזכרו את הלייב הזה, תחתכו את זה, תעלו את זה לטיק טוק, לאיפה שאתם רוצים. תזכרו מתי אמרתי לכם, תזכרו את התאריך, תזכרו את הכל. זה הסיבה, והמלחמות אגו ביניהם לא מתאים להם. מותג א' לא מתאים לו שמותג ב' לוקח לו את כל הספוט, כולל גד את האקס. אפילו הכלב שלי צעק לי, תחבית אחר הזה שהוא שמע משהו על נועה קירל, כן, נכון? גבר לא צריך להיות יפה, ביטחון וקריזמה. כן, בוא נעשה, תאמינו לי. אמרו לי לא מזמן שאם הייתי נשאר רווק, סביר להניח שהייתי כאילו נהנה מהפירות רצח. כן,
כן, סביר להניח. אם אני הייתי רווק, סביר להניח דיקפיקים שלי היום מפוזרים בכל הארץ, וכבר זה היה יוצא, וכאילו אנשים היו חושבים שאכפת לי שהדליפו את הדיקפיקים שלי או משהו. איפה זה גאווה, המפגר זה צלשי. מה דעתך על הרשימה של ג'פרי אפסטין? מה דעתי? מזל שאני לא חלק ממנו. איך אפשר לשפר את האנגלית? לא ללמוד מהי במקלחת. היא כבר בפרסומת מטומטמת. The exam was a really difficult one. אני לא אומרת one אפילו. The exam was a really difficult. The exam was a really difficult. אבל השאלה... אתה לא יכול. אם אתה רוצה להגיד a, אוקיי? לפני ה-difficult, אתה צריך להכניס one או משהו, כי אז אתה משנה את המשמעות. זה לא אנגלית דיבורית? מה פתאום? אין דבר כזה. The exam was a really difficult. The exam was really difficult. ככה אתה אומר את זה. לא, was a really difficult.